עמדת ערוץ 7 כאן בהפנינג העצמאות של בנימין באתר שילו הקדומה. אנחנו אומרים שלום לראש המועצה האזורית מטה בנימין, ישראל גנץ. שלום, צהריים טובים. אתה מתרגש לבוא לפה? כן, האמת היא שזה מרגש מאוד לראות פה אלפי אנשים. ברגעים אלה אנחנו עוד לא בשיא היום, כבר מעל 10,500 איש בארבעה מתחמים ענקים בבנימין. אני רואה אנשים שלא מבנימין, ממרכז הארץ, באים ונהנים, חוזרים לארץ האבות המקראית, מרגש מאוד. יום העצמאות זה גם הזדמנות קצת להסתכל אחורה ולסכם. מועצת בנימין, זאת המועצה עם מספר תושבים הכי גדול בישראל. על כמה המספר עומד היום? אנחנו עומדים היום עליהם, מעל 80,000 תושבים. אני מקווה בעזרת השם שבתוך עשור אנחנו נעבור את ה-150,000. וכשאני אומר מקווה, אנחנו מתכננים את זה, עובדים על זה. אני מעריך שתוך פחות מחמש שנים אנחנו עוברים את ה-100,000 תושבים. שמעתי פה באוזניה שאין לי שמועצת בנימין קיבלה איזה דירוג, מספר שני בארץ. מה הסיפור שם? נכון, אנחנו בארבע שנים האחרונות החלטנו שאנחנו עוברים מהפכה דיגיטלית כדי לתת לתושב שירות טוב יותר. לפני ארבע שנים היה כמעט, היה אתר למועצה, אבל מעט מאוד שירותי מועצה ניתנו באינטרנט. היום, כשאנחנו נמדדים במדדים בינלאומיים, מועצת בנימין, מקום שני במדינת ישראל במתן שירותים דיגיטליים לתושב. זה אומר שתושב יכול לבצע כמעט את כל השירותים בלי להגיע למועצה, מהר, בקלות וביעילות. אתמול בערב ישבתי בטקס המסעות בהר הרצל, סגן אלוף ד' תושב בנימין, נשיא מסועה, ובנוסף היום, עכשיו בבית הנשיא, שישה ממצטני הנשיא תושבי בנימין. זה וואו אחד גדול. קודם כל זה גאווה גדולה שבנימין עומדת בחזית המאמץ של מדינת ישראל להגן על תושבי מדינת ישראל. בבנימין יש התנדבות ענפה וייחודית. קודם כל אנחנו רוצים באמת לאחל לחיילים שלנו, שהקדוש ברוך הוא ישמור את דרכם ויצליח את מעשיהם של כל חיילי עם ישראל. יחידת דובדבן פועלת פה מדי לילה, והמסירות נפש הזאת לא מובנת מאליה, ואנחנו רוצים להגיד להם תודה בשם תושבי מדינת ישראל. גאווה גדולה שתושב בנימין, סגן אלוף ד' משים משואה בשם חיילי צבא הגנה לישראל, ואנחנו נעשה הכל כדי שרוח ההתנדבות הזאת תמשיך לפעום בבנימין. מה האתגר הכי משמעותי היום של בנימין? בנימין צריכה להפוך לחלק ממדינת ישראל. בכל עולמות התכנון היום מדינת ישראל לא מתכננת את יהודה ושומרון. בחוקים יהודה ושומרון לא זהה למדינת ישראל, ואנחנו בעזרת השם מתוך עוצמה נהיה הכי טובים שאפשר, נוביל, ומדינת ישראל תתחבר, היא תתכנן כאן, היא תיזום כאן, היא תפתח כאן, ותושבי יהודה ושומרון בכלל ובנימין בפרט יהיו שווי זכויות כמו כל תושב אחר במדינת ישראל. ובהקשר הזה, איזו משמעות יש לחגיגת עצמאות דווקא פה? תראה, אנחנו חוזרים הביתה, אפשר לראות פה בשילו, פה נולדנו, בירת ישראל הראשונה, ולראות אלפי אנשים באים לפה לחגוג. אני יכול רק לחשוב על הדורות שלחמו פה ואמרו, וואו, מישהו יהיה פה? ואנחנו חוזרים, מחבקים אותה, מחבקים את האדמה, מחבקים את הארץ המיוחדת שלנו, ואומרים לאבותינו, אנחנו חוזרים, נמשיך לבנות, נמשיך לפרח, והנה, תסתכלו, הצאצאים שלכם פה חוגגים, ילדים, גברים, נשים, וטף, כולם פה. וכראש המועצה בחג העצמאות ה-75 של מדינת ישראל, מה אתה מאחל לתושבי בנימין, לתושבי כל המדינה? אני קודם כל מאחל לעם ישראל שנמשיך מחובקים, שמחים, מאוחדים, לבנות, לפתח, לטפח, להעמיק שורשים. אנחנו חוזרים הביתה, אנחנו, מדינת ישראל תמשיך להיות הקטר העולמי בכל מקום, וזה מתחיל פה, ביהודה ושומרון. נפתח, נחזק ונתפתח כולנו. ישראל גנץ, ראש המועצה האזורית מטה בנימין, תודה רבה וחג עצמאות שמח. שיהיה לכל עם ישראל חג עצמאות שמח, ואתם עדיין מוזמנים, יש פה הפנינג שלא קיים בשום מקום אחר במדינת ישראל, בלי פקקים, עם המון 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 הנאה וערכים. בואו.